טוב, אחר צהריים טובים לכולם. ביקשו שאני אדבר על יוון 6 דקות. הדרך היוונית לעשות את זה זה לדבר 5 דקות ולכת לנוח דקה. אז באמת נעבור מהר על מה שקורה, כשלמעשה ביום ראשון האחרון העם היווני אמר את דברו. העם היווני הצביע במשאל העם, לא בטוח שהוא ידע על מה הוא מצביע, אבל הוא הצביע במשאל העם נגד התוכנית של האיחוד האירופי, ולמעשה אפשר להגיד נפל דבר, כי העם היווני אמר לא לאיחוד האירופי, הוא אמר לא לגוש האירו, ולכן אנחנו חייבים לשאול את עצמנו עכשיו מה הלאה, לא לגבי יוון. יוון היא מדינה קטנה, 2% מגוש האירו, היא לא משמעותית. השאלה היא מה זה אומר לגבי גוש האירו ככלל, האם מדובר פה על מקרה בוחן ליכולת של גוש האירו להישאר גוש. כשאנחנו מסתכלים על התרחישים קדימה, אנחנו חושבים שבעיקר הסיפור תלוי במקבלי ההחלטות, לא ביוון, אלא במקבלי ההחלטות בגוש האירו, וכמובן השניים העיקריים הם אנג'לה מרקל ויושב ראש ה-ECB מריו דרגי. למה שניהם מקבלי ההחלטות האלה הכי חשובים? משתי סיבות. אם אנחנו מסתכלים על הממשלות, על מרקל, למעשה הממשלות הן אלו שמחזיקות היום את 300 מיליארד האירו של החוב היוונים. ב-2011, מי שזוכר, הפחד היה שיוון תפשוט רגל, ואז בנקים שמחזיקים חוב יווני, גם הם התחילו לפשוט רגל וכן הלאה, ונראה איזשהו סחרור פיננסי, זה ממש לא המצב היום. היום 75% מהחוב היווני מוחזקים על ידי גופים אירופאים ציבוריים, בעיקר קרנות החילוץ שהוקמו ב-2011 כדי להציל את יוון, ספרד, אירלנד, פורטוגל, איטליה וכן הלאה. 60% מהחוב היווני מוחזק שם, 10% בקרן המטבע הבינלאומית ועוד 6% ב-ECB עצמו. ולכן השאלה היא, האם הממשלות יסכימו לתספורת ליוון ויבואו לקראתה על מנת שהיא תוכל להמשיך איכשהו עם חוב יותר קטן. בצד של ה-ECB, הבנק המרכזי בגוש האירו, צריך לומר שהבנק המרכזי בגוש האירו הוא זה שמחזיק היום למעשה את יוון בחיים. כולכם קראתם, ראיתם את התמונות של התורות לכספומטים ביוון, חגיגה גדולה בשעות לילה מאוחרת. הבנקים ביוון כבר הגיעו למעשה למצב, ואתם יכולים לראות פה מה קרה לפקדונות ביוון, הגיעו למצב שהם למעשה לא יכולים להמשיך לעבוד. אפשר להגיד שלמעשה הבנקים ביוון על סף קריסה, מי שמחזיק אותם בסוג של הנשמה מלאכותית זה באמת הבנק המרכזי, שעל כל היציאה של הפקדונות דאג כל הזמן להזרים להם נזילות על מנת שהם לא יקרסו. ואז באמת שאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו שואלים את עצמנו איך התרחיש של הדו-קרב הזה בין יוון לאירופאים צפוי להמשיך לאור שני הנתונים האלו. אז אני אציג את התרחיש שלנו נראה התרחיש הסביר ביותר. קודם כל, אנחנו כל הזמן שומעים, ברגעים אלו ממש יש שיחות בין שרי האוצר של האיחוד האירופי לבין היוונים, ויכול להיות שנגיע להסכמים כבר גם בימים הקרובים. כמובן שאם זה קורה, אז נהדר, הכל מאחורינו. הכל מאחורינו זה לא אומר שיוון באמת יכולה לשרת החוב שלה, זה אומר שאנחנו חוזרים פשוט חצי שנה אחורה וממשיכים להתנהל באותה המתכונת. אם לא מגיעים להסכמים, אז הדדליין שלנו הוא 20 ביולי. 20 ביולי יוון חייבת לשלם ל-ECB 3.5 מיליארד אירו. אמרנו שה-ECB מחזיק את הבנקים היווניים בחיים, אם יוון לא תשלם ל-ECB את הכסף הזה, הוא למעשה ייאלץ להפסיק להזרים לבנקים נזילות, ואז המערכת הבנקאית ביוון עומדת על סף קריסה. אם הבנקים קורסים, גם פה יש שתי שאלות. האם ממשלת יוון מוכנה לתת לבנקים לקרוס, או לפחות לחלק מהבנקים? אם כן, אתם רואים פה את האצבע למעלה, זה לא שאנחנו כל כך רוצים לראות את הבנקים ביוון קורסים, אבל אם בנק אחד או שניים יפשטו רגל, יכול להיות שההשפעה היא לא מהותית, כי קודם כל חלק גדול מהכסף כבר יצא, זאת אומרת, הפקדונות כבר לא נמצאים בבנקים. ודבר שני, אם לא נותנים לבנקים לקרוס, אם הממשלה מחליטה שהיא רוצה להלאים את הבנקים, אז אנחנו מדברים על התרחיש שרוב השווקים לא רוצים לראות, וזה יציאה של יוון מהגוש. למה יוון תצא מהגוש אם היא מלאימה את הבנקים? כי ליוון אין מטבע. ואם יוון רוצה להלאים את הבנקים שלה, היא חייבת להתחיל להדפיס דרחמות. בשביל להדפיס דרחמות, היא חייבת לצאת מגוש האירו, וזה בעצם התרחיש שכרגע השוק חושש ממנו. אז ראינו כבר שלושה צמתים. אם יגיעו להסכם, נהדר. אם לא, נגיע ל-20 ליולי. יפתרו את הבעיות, נהדר. אם לא, הבנקים יקרסו,
יכול להיות שזה יסתדר, אבל אם לא, יוון תיאלץ לצאת מגוש האירו. מה המשמעות של יציאה של יוון מגוש האירו? אז פה כמובן מציירים הפסימיסטים את תרחיש הדומינו, שיציאה של יוון מגוש האירו גוררת גם יציאה של מדינות נוספות, פורטוגל, ספרד, איטליה, ולמעשה גוש האירו כגוש כבר לא קיים. אם זה לא קורה, כולנו כמובן נהיה יותר רגועים, גוש האירו יישאר כפי שהוא, רק בלי מדינה אחת קטנה ולא משמעותית. אם זה כן קורה, אז התרחיש השלילי באמת מתרחש, אבל צריך להגיד שגם אם אנחנו מתחילים לראות איזשהו אפקט דומינו למקבלי החלטות, ולכן המשמעות שלהם היא הגדולה ביותר, למקבלי החלטות באירופה, יש כלים לנסות ולעצור את אפקט הדומינו. ה-ECB יכול להבטיח לבנקים בגוש האירו שהוא ימזרים גם להם כמות נזילות אינסופית, לתת פשוט הצהרה שהוא לא נותן לאף בנק לפשוט הרגל, מכיוון שמדובר פה בעיקר על אפקט פסיכולוגי, הצהרה כזאת יכולה לעצור את אפקט הדומינו. אפשר להגדיל את ה-QE, את ההרחבה הכמותית שראינו באירופה, מ-60 מיליארד ל-90 מיליארד ל-100 מיליארד, אפשר להתחיל לרכוש יותר אגרות חוב של ספרד, של פורטוגל, שכבר התחלנו לראות באגרות חוב האלה פתיחת מרווחים, יכולים לראות פה מרווחים של אג"ח לעשר שנים של פורטוגל, ספרד, איטליה מול גרמניה, אפשר לעצור את זה, ולכן אם אנחנו מסתכלים על הסיכון מול הסיכוי, הסיכוי הוא שהתרחיש החיובי הוא עדיין הסביר ביותר, כדי להגיע לשלילי צריך לעבור המון צמתים, ובכל אחת מהצמתים לקבל את ההחלטה הלא נכונה, ולכן יש סיכוי לתרחיש שלילי, אבל הוא סיכוי יחסית נמוך, ולמקבלי ההחלטות יש כלים לא קונבנציונליים נוספים שיכולים כמובן להפעיל. הסיכון הוא שהאירופאים הוכיחו מ-2011 שהם לא ממש ממהרים לעשות מה שצריך לעשות, תמיד הם פעלו מאוחר מדי, מעט מדי, ולכן גם אי אפשר להתעלם מהסיכון, ובכל הנוגע לניהול השקעות, כמובן שניהול הסיכונים הוא חלק מאוד מהותי מהניהול של ההשקעות. תודה רבה.